פרשת החרמות נותנת הגבלות לגבי אכילת בשר. כדי לאכול בשר צריך לשחוט בהמה. וכאשר אנחנו שוחטים בהמה, אנחנו שוחטים בהמה כשרה בבית המטבחיים, ומביאים את הבשר אל השולחן שלנו. לא כך היה בימי המדבר. בזמן שאבותינו היו במדבר, היה מותר לאכול בשר של בהמה רק בתור קורבן. הכתוב אומר במפורש שאסור בשום אופן להקריב שור או שה מחוץ למקדש. יש את השאלה, מדוע? ההסבר הפשוט, משום שבמדבר יש איזושהי נטייה לעבוד לשדים. ועל זה נאמר, ולא יסבחו עוד לסעירים אשר הם, אשר על פני השדה. והתורה רצתה להרחיק אותנו מן המגע המסוכן הזה עם הטבע הפראי של המדבר. אוקיי, בסדר, אבל מה קורה כאשר אדם עובר על דברי התורה, והוא בכל זאת שוחט שור או כבש או עז בתוך המחנה או מחוץ למחנה, ולא מביא אותו אל המקדש? כאן הכתוב מפתיע אותנו. אומר לנו, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך. כלומר, מתייחסים אל השחיטה הזאת כאל רצח ממש. ברגע שהאדם שופך דם של בהמה אפילו, אבל שלא לפי ההוראה של בורא העולם, בעצם הוא מבטא איזושהי פראיות שמשווה אותו לרוצח. רק אחרי שנכנסנו לארץ ישראל, הותר לאבותינו, מה שנקרא בשר תאווה, לאכול בשר בכל מקום שאנחנו חפצים בו, בתור הרחבת המרחב של המשכן ושל המקדש אל כל מרחבי ארץ ישראל.